כן. או שאמונה או שמזלות. אם מזלות אז אין אמונה. אני מדבר מזלות ככה. אני מאמין במזל, אני אגיד לך למה. כי אני יודע דברים מעבר לזה. בסדר, אתה יודע, בן אדם שלא יודע. אבל אתה לא יודע. אתה גם לא מוכן להקשיב בכלל. לא, לא רוצה להקשיב למזלות. מזלות זה דבר קבוע. לא נכון. אז מה שאמרת לי, תן שנייה לגמור את המשפט. לפני דקה אמרת מעל הטבע. כשהתכוונת מעל הטבע, זאת הכוונה. תעלה מעל המזל, עם ישראל הוא מעל המזל. עם ישראל הוא באמונה. הנה, הוא רואה שאני צודק, הוא חותך אותי, אתה רואה? הוא מתחיל להתבאס שאני צודק. אתה מוכר אפליקציה! איך הוא מביא אותי עושה? איך אתה אומר? אפליקציה! אתה כולך אפליקציה, אתה... מחלה! את מה לעשה לי, את הערבו לא עושה אותו. וואלה. זה הזאת יוסי. מה יוסי אומר לך? ככה שבא נחה אל הרוח החודש. מה עושה יוסי שהוא חסר סבלנות? איזה תמונה? של דמי. זה שעכשיו נפטרה, אני פשוט התקבלתי לאח הגדול. אין חיים ואין מוות. התקבלתי לאח הגדול. אין חיים ואין מוות. הוא לא רשים. אמרת לי שהתקבלת לאח הגדול, אבל אמרת לפני כן משהו, הוא לא קיים בכלל. אנחנו לא מדברים על אותו... בטוח שאנחנו לא מדברים. אני רוצה להבין לך משהו אחר, אתה נכנס לי בדברים. מה האח הגדול? אני רשום לאח הגדול. יש לי תוכנית חדשה באתר שלי. אני מדבר איתו, אומר לי האתר שלי. כן, כן, האח הגדול מהבית. אז אני אומר לך שאני רשום באח הגדול בטלוויזיה לעכשיו, לשם. אני באינטרנט עושה איזה אח הגדול מהבית. שידור ישיר, כל אחד מתחבר עם המצלמה שלו לשידור ישיר. והקבוצה שנבחרת לאח הגדול משחקת אח הגדול מהבית.